עומד, עומד. עומד, אתה עומד. כל טוב. אם אני לידך, אתה עומד. כל אתה לידי, דרך שאתה עומד. זכור את המילים האלה. טוב, אנחנו צריכים להמשיך. חבל על הזמן שלנו. חמסרת זה מתשוגו בכל רגע ורגע מימים הללו. זה רגע ענק. רבנו הארי כותב. שאם אנשים לא מבינים מה זה עשרת ימי תשובה, לא רוצה לייאש אתכם. אבל אף אחד לא היה בעולם הולך לעבודה. אין דבר כזה. הוא אומר, היו עוסקים רק בתיקון נפשם מהבוקר עד הלילה. אז תבינו כמה ימים האלה גדולים ועצומים. אין ערך ואין קצה ואין גבול לתפוס את, את הכוח ואת העוצמה שיש בימים הללו. לכן רבותיי, באמת, אף אחד לא אמר לך, אל תלך לעבוד. אתה לא בדרגה הזאת, לפחות בזמן הרק שיש לך, יש לך רווח בעבודה בין זמן לזמן, שים לתך ספר תהילים, רואי. תקרא. יש לך עוד זמן בלילה, עוד קצת משהו ללמוד. עוד קצת איזה הלכה, הלכות סוכה, משהו שאתה מבין. עוד הלכה בהלכות ארבעה מינים. עוד הלכה בהלכות קידוש של יום טוב וכל הזמן. וכן על זה הדרך להבין. עוד קצת מוסר, עוד קצת חיזוק. ספר החיזוק היומי אצלכם, חבר'ה. גם קראת את זה פעם אחת בבוקר, תחזור על זה עוד פעם בערב על אותו עמוד. הקניין שזה תופס בנפש, כמו שקראנו בהקדמה של חפץ חיים של הרמח"ל, זה על ידי החזרה והשינון. אז השבוע שעבר ראינו פה בספר של הרב שבאמת העניין של היראה, לקנות היראה, לקנות אהבת השם ולקנות את כל הדברים הטובים והנפלאים הללו, רבותיי, אין שום חנות ולא שום בית מרקחת, שום מקום בעולם שיכול לקנות את זה זולתי בספרי היראה, הספרים הללו. ולכן אדם צריך לשבת ולשנן את הלימוד הנפלא הזה, כי זה עיקר הלימוד. כי אומר הרב, אם אתה מתעסק בכל כך הרבה חוכמות, ואפילו בחוכמת התורה, בלחפאים בהלכות שנוגעות להלכות בית המקדש, שלא נוהגים, לא נוהגות בימינו בעוונות הרבים, הלכות הקורבנות, כל ההלכות הללו, אומר, זה טוב מאוד, אבל אתה מתעסק בדברים שלא נוגעים לך עכשיו, אתה לא מתעסק בדברים שהכי נוגעים לך. כל כך דברים חשובים ונפלאים, שהם למעשה קניין הנפש שלך. הן יראת השם היא חוכמה. מה זה הן יראת השם היא חוכמה? הגמרא אומרת הן, בלשון יווני הן זה אחד. ככה אומרים ביוונית אחד, הן. כנראה יוונית עתיקה, אני לא יודע אם זה יוונית של היום. הן, כאילו אחד, יראת השם היא חוכמה. כאילו יש משהו אחד בעולם, שאפשר לקרוא לו חוכמה, תשמעו איזה מפחיד זה. זה יראת שמיים. את כל מה שיש בעולם חוכמה, אפילו בתוך חוכמת התורה, זה לא נחשב חוכמה ליד החוכמה הזו שנקראת יראת שמיים. אני מבין. לכן האדם צריך לדעת, כדי לקנות יראת שמיים, אם חוכמות אחרות צריך לעסוק בהן כל כך הרבה, אומר הרב, כדי לקנות אותן, והן עדיין לא נחשבות לחוכמה הגדולה. חוכמה הגדולה מכולם שזה יראת השם, יראת השם היא חוכמה. אומר הרב, כמה צריך ללמוד אותה כדי לקנות אותה, כדי להבין אותה, כדי להחדיר אותה למוחנו ולליבנו. וזהו בדיוק, רבותיי, העניין שאנחנו חזים בימים הללו. ימים של עשרת ימי תשובה. מה זה עשרת ימי תשובה? עשרת ימי תשובה, רבותיי, זה זמן שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שעשרת ימי תשובה למעשה כוללים את יומיים של כיפור, ראש השנה, ויום אחד של כיפור, זה כבר שלוש, עוד שבע בינתיים. שימו לב, יש לנו שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון. ראשון בלילה זה כבר כיפור. אז הנה יש לנו שבע ימי שבוע, תמיד יהיה לנו שבע ימי שבוע, תמיד יהיה לנו ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. לא לפי סדר, אבל יהיה תמיד ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. השנה יש לנו שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ראשון. תמיד יהיה לנו ככה. למה? כל יום, שימו לב, בחירת סוף העונה. כל יום מתקן האדם את כל יום ראשון של כל השנה. כל תפילה שהתפללת בכוונה מתקן את כל התפילות של ראשון של כל השנה. שני מתקן כל השנה, לא רק תפילה, תפילין, שבת, כל מה שהאדם עושה בשבוע הזה, רבותיי, זה פלא. זה מתקן את כל השנה כולה. איפה יש כאלה דברים, רבותיי, שהשם עושה כל כך הרבה מערוף עם האדם, כל כך הרבה, בלי סוף, בלי סוף. בלי סוף, פשוט לא יאמן. ואחרי כל זה, הכי מזעזע, שאחרי כל זה גם האדם לא עשה כלום. זה כבר באמת משהו שמרתיח ומכעיס את הקדוש ברוך הוא. בואי נה, אני פתחתי לך פתח, נתתי לך הכל וגם אתה לא עושה כלום, זה מראה חסדי שלום, זה זלזול, כאילו לא אכפת לך. תארו לעצמכם שבאים לאדם שיש לו חובות בשווי 15 מיליארד. באים ואומרים לו, אתה יודע מה? המלך מוכן לבוא לקראתך כל יום, במשך שבוע תביא שקל.
ואתה פטור. והוא לא בא. שואל אותך, מה עושים לך כזה? אני חושב שתולים אותו. העונש זה לא על ה-15 מיליארד כמו על הזלזול שלך, שנתנו לך פתרון הכי פשוט בעולם, שבטוח יש לך את זה, אין לך שקל? למי אין יום בשנה, ריבונו של עולם? כל יום בשבוע הזה אתה מתקן שבוע, שנה שלמה, מטורף, מטורף, יום ראשון של כל השנה. שני, שבת לא שמרת במשך השנה כמו צריך, השבת הזאת תופס אותה. אתה יודע מה, ריבונו של עולם, השבת הזאת היא הרב, אני הולך, לוקח על עצמי, מוצא שבת מוציא כזמן רבנו תם. אני היית לי חסיד, למה אתה עשה את זה כל הזמן? אין שום קשר. יש עניין להחמיר בעשרת אמת שכל שאתה מחליט פעם אחת רק. זה לא נקרא בדיחה, זה אמת, כך כתוב בשולחן ערוך. בשמיים רואים שהשבוע הזה אתה השקעת. השקעת, רואים שאתה רוצה, השתבח שמה והתעננת. אז אנשים עושים סגולות ועושים כל מיני דברים, ולפעמים תסכים בטפל ושוכחים את העיקר. רבותיי, עיקר העיקרים זה לחזור בתשובה, לשנות דרך, לנסות בשבוע הזה, רבותיי, לתת את כל הפוש. ובאמת להחליט, להחליט החלטה ברורה, אני רוצה להתקרב אליך, ריבונו של עולם. נכון, ריבונו של עולם, אני מכיר את אפסיות כוחי ואת החולשות שלי, ואני יודע שמשך השנה אני עוד פעם מדרדר. אבל אתה זוכר, ריבונו של עולם, זכור כי עפר אנחנו. הוא ידע יצרנו, זכור כי עפר, אתה יודע מה אני מורכב. אבל אני לפחות מראה לך שאני רוצה. בוודאי, ידעו לכם כי יכול לבבות ראש השם, עצם עובדה שאדם רוצה, קדוש ברוך הוא מקבל אותו. וזה חסד השם שאי אפשר לתפוס אותו. כי במחשבה של בני האדם, תראו כמה רחוקים מחשבת השם. מה, הוא עושה צחוק, בסך הכל שבוע, מה יהיה אחר כך? אצל הקדוש ברוך הוא זה לא עובד ככה. רצית, הסכמת, לקחת על עצמך, אפילו שלא עמדת בעצמך בזה, בסוף לא הצלחת, סע, סע, אני ראיתי את הרצון שלך. כי כל לבבות דורש השם לב, זה רצון. זה העניין. וזה רבותיי באמת העבודה שלנו. זה יכול להיות לאדם כל מיני תיקונים, כל מיני קשיים, ודווקא בזמן הזה רבותיי צרה מגיע עם פצצות. תדעו לכם, אני אומר לכם, אתם לא יודעים כמה אנשים אני דיברתי היום, איזה תיקונים האלה בראש השנה, זה היה לו ככה, הוא, בדיוק בראש השנה נדפק לו המזגן. שער יום טוב שלנו, נדפק לו המזגן, לא עובד. ערב חג, קח את כל הדברים, הלך לך מה טוב. חזר הביתה, חוזר, פותח את המקרר, התקלקל המקרר, כל מה שבמקרר חם, הכל הלך לעזאזל. כל, בדיוק בראש השנה, מה קרה? הלו. ידעו לכם רבותיי, זה מי שהשם אוהב אותו עושה לו. זה מי שהשם אוהב אותו, אומר לכם, מי שהשם אוהב אותו עושה לו את הדברים האלה. אוהב אותי, שלא יאהב אותי, עדיף לי. שכן, מדברים שטויות. האדם לא נתפס על צערו. אבל אתה לא מבין ממקום מה זה. רבותיי, זה ממקום בר מינן צרות, מיונים, מחלות, ניתוחים, תאונות, בר מינן. כמו הוא אומר, בוא בוא בוא. אמר הקדוש ברוך הוא, אמרתי לישראל, אפדם לישראל בממונם בעולם הזה. הממון שלך, אני לוקח. ומה הגמרא אומרת על זה? הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. אומרת, אומר, מה זה הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו? מה זה כי טוב, כי לעולם חסדו? שגובה חובתו בטובתו. מה זאת אומרת? חובתו בטובתו. הוא גובה את החוב של האדם, את העבירה שלו, בטובתו. מה זה בטובתו? עשיר בשורו. עני בסיו, אלמנה בתרנגולתה, ויתום בביצתו. מה זה אומר? כשהוא נותן להשאיר שור, ולוקח לו את השור. זה הכפרה שלו. מי הביא לך את השור? השם. מי לקח? גם השם. זאת אומרת, לפני שאתה תצטרך לשלם, הוא כבר נותן לך את מה שאתה צריך לשלם. כמו אבא אומר לך, קח 1,000 שקל, אני כועס עליך, תביא 1,000 שקל. הוא לקח 1,000 שקל? הוא לקח או לא לקח? Okay. הוא לא לקח, הוא הביא לך מהתחלת האלה בשביל לקחת לך. הוא נתן לך במה לשלם. אז הוא לא לקח. אז השיר בשורו, אז אני בסיו, זה רק השיא היחידי שלו. מי הביא לך שיא? השם, השם נתן לשם לקח. תראו כמה השם רחמן. אלמנה בתרנגולתם, מצאת את המסתכל במסכן הזה, התרנגולת החדש שלה, גם זה לקחו לה. מי הביא לה? יתום בביצה, טוב, מסכן זה מה יש לו ביצה. פוצצה הביצה. עדו לשם כי טוב, טוב שגובה טובתו וחובתו. אז תראו כמה השם טוב ומציב, אז כמה אדם צריך לדעת להעריך, וכמה אדם צריך לקבל, וכמה אדם צריך לדעת, גם אם פגעו בך וביזו אותך ועשו לך, ועכשיו אחרי ראש אני אומר לכם, רבותיי, אני שומע מאנשים סיפורים, וזה כל שנה ככה. הוא נתקע שם, הוא נתקע פה, דברים שבאמת אתה אומר, וואו, ככה וואלה, התחיל לי השנה ברגל שמאל, טעות, רגל ימין. מההתחלה גרו ממך את הקצת הזה, סע. סע!
תראו לעצמכם אדם עכשיו, אני יודע, בגרמניה, בפרס, שם בפרצוף, אין איזה, אין מריחות. שוטר אומר לך, תשמע, זה כנס, למשל, זה כנס 5,000 שקל. תן 100 שקל, סע. בפנים הוא אומר לך לשלם, לשלם כאילו שוחד. תן לי 100 שקל, לא עושה לך כלום. אתה משלם או לא משלם? משלם ומחייך. לאיזה מתנה, מזל, יש כאלה שעוצרים בעולם, ברוך השם. מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו? נותן לך איזה משהו קטן, אם היית יכול לראות. אתם יודעים מה? יש לנו בעיה. אחרי שזה קורה בר מינן, חס ושלום שלא בא ולא יהיה, אדם כבר נמצא באיזה מצב, חס ושלום בר מינן על שולחן הניתוח, ושם הספקות קשים מאוד, בר מינן לגבי החיים שלו, לגבי הבריאות שלו, אז אם תשאל אותו אם הוא היה מוכן במקום זה להתעקע או שמישהו יבזה אותו, הוא היה מוכן מאוד. אני אספר לכם משהו. זה משהו שאני המצאתי אותו פעם מהראש שלי, ותגידו לו עד כמה, תגידו לי עד כמה הוא מבהיל. בן אדם אחד הלך לעבודה, בבוקר. הוא הלך לעבודה, ו... ויודעים, יש לפעמים ככה שבעל הבית מגיע לעבודה, למפעל, ורוחו לא טובה עליו. עבר כמה דברים לא נעימים, והוא מחפש עכשיו איזה קורבן, במי להוציא את כל זעמו. טוב? הוא רגיל לבוא לעבודה ב-8, או אותו יום אחר רגיל ב-8:30. איך שהוא נכנס, יש שם 250-300 עובדים, ליד כולם, חתיכת מנוול, מה אתה חושב לך, שזה בו קייטנה, אתה תעשה פה מה שאתה רוצה, 8, אתה בא ל-8:30, קיצר שטף אותו ההוא, נהיה לבן, סגול, כחול, איבד את כל הצפיים. תכנס למקום שלך, לא רוצה לראות לך יותר, תעוף לי בעיניים. הוא הלך למקום שלו. הוא יכול לעבוד? הוא כפו, כולם משתפים עליו. הוא יכול לשתות, הוא יכול לאכול, הוא יכול לזוז. הוא עושה את הדברים כמי כשכפה עושד, מחכה רק לשעה, ואף הביתה. הוא דופק בדלת, אשתו פותחת את הדלת. שלום, בעלי. שלום, שלום. מה יש לך? עזבי אותי, את שגיא אותי עכשיו. מה קרה? אמרתי לך, תעזבי, את לא שומעת? תרדי. הלך לספה, ישב בסלון, איבא יושבת לידו. הנקר הגיע. מה קרה? מה קרה? נקר, ראיתם אותו? אמרתי לך, תעזבי, את שגיא אותי, לכי. את שגיא אותי גם את, לכי. אבל אתה לא יכול להגיד לי מה קרה? רצה שנשתגע גם עלייך עכשיו? היא יודעת את הסוד. מה הסוד? עוגת חנק וכוס תה. זה עובד טוב. הביאה לו איזה עוגת חנק, כוס תה, אחרי שהוא לועס. בכל זאת, מה קרה? עזבי, עזבי, מחשמו, עזבי, מחשמו, כלב, מנוול, רשע, לא מתבייש, כמה עזרתי לו בחיים, פו, מי זה? לא משנה, אם את לא מבינה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, רבותיי, עד שהוא אמר לה שבעל הבית עשה לו וביזה אותו וכולו וכולו וכולו. בסדר? בואו נחזור אחורה. אתמול בלילה שרובן הזה שלנו הלך לישון, הנשמה שלו עלתה לשמיים. כל לילה בן אדם ישן, שמה שלו עולה למעלה, ככה אומר הזוהר. אנחנו יושנים, בשביל זה בבוקר צריך לטול ידיים, כי נדבק בנו מה שנקרא טעם מיטה. כל מי שישן טועם טעם מיטה. אחד מ-60 במיטה, נשמה עולה למעלה, והוא ביד כל האדם יחתום, אומר הזוהר, כל לילה אתה חותם על הדף היומי, מה עשית היום? יש חיזוק יומי, יש דף יומי. הדף היומי, מה עשית היום? כל מה שעברת היום, כל המצוות, ובעבדי לכל הדברים האסורים, ואתה חותם, א' בחודש, ב' בחודש, ג' לחודש, נגמר תשרי, א' חשבן, נגמר חשבן, לכן על זה הדרך, א' טבת, תשרי, טבת, שבט, אדר, לפי הסדר. ובאותו לילה שאני שמע של רובן עלתה למעלה, בא מקטרג ואומר, ריבונו של עולם, זה רובן הזה צריך למות. אין לו חיים. למה? הנה בבקשה, זה ועוד זה ועוד זה שווה מוות. מה ריבונו של עולם בעמידת הרחמים, מה פתאום, מה יש לו ילדים? עמידת הדין אומרת ילדים, אין ילדים, אדוני מגיע לו.
קיצור, מנסים להמיר לו את זה בתאונת דרכים קשה, שיהיה צמח. מה פתאום צמח? ריבונו של עולם, שלושה וילדים, מלחמות, טוב, שיעבור תאונת דרכים, בלי צמח. יהיה רק בבית לוינשטיין איזה 3 שנים, אחרי זה יחזור הביתה. לא, ריבונו של עולם, רבותיי, בקיצור, מה לא אמרו עליו? והוא רואה את הכל. הכל הוא רואה. והוא רואה את מה יחליטו. פתאום בא אליהו הנביא ואומר, ריבונו של עולם, מחילה. אני יכול לסנגר משהו? הוא אומר לו, כן. ריבונו של עולם, אמרת שמגיע לו גזר דין מוות. הוא בן מסתכל, אומר, בוא נה, אליהו הנביא בכיוון של המוות? תנו לו מוות. איזה אליהו הנביא זה? אולי זה אליהו ענבים. אליהו הנביא? ככה אליהו הנביא אומר, תנו לו מוות! ודעת הדין אומרת, אליהו הנביא התחיל להתחזק, מצביע מרץ. אולי יופי, נהיה שמאלני. כאן כאן, ריבונו של עולם. אפילו אליהו הנביא, אפילו מלאך טוב עונה אמן ועל כוחו. הנה. אמר לו, ריבונו של עולם, תן לו מוות. כתוב שמי שמביישים אותו, זה כאילו שפכו את הדם שלו. בבקשה. שמחר בבוקר ילך לעבודה, יבזו אותו, שפך דמו, ויאללה, מקובל. הילדים שלו לא יסבלו, הוא יישאר חי, והכל טוב, וזה כאילו הוא מת. שואל אתכם שאלה, מה ראובן צועק שם? כן או לא? בבקשה, כן, אמא אליהו, בבקשה, תלחץ. הוא צועק? והוא זוכר את החלום הזה, ובבוקר הוא בא לעבודה, אני שואל אתכם שאלה, הוא זוכר את החלום. בבוקר הוא בא לעבודה והוא צועק אליו. איך הוא עומד בקצעקות שלו? שישמור אותך, כפר עליך, תהיה בריא. אלא עליך. אנשים אומרים, בנה, זה נתפק לו המוח. הוא מקלל אותו, הוא מנשק אותו. שם ישמור אותך, אין עליך בעולם. קלל, קלל. בשמך, אמן. אמן. שתהיה בריא. אני שואל אתכם שאלה רבותה, הוא שמח או עצוב? אתם יודעים למה הוא שמח? כי הוא יודע שזה ממיר לו את זה בחיים. הוא לא היה בא הביתה עצוב, הוא היה רוקד בעבודה, הוא היה כל הדרך הביתה עד לאוטו, רק רוקד, מגיע הביתה רוקד, רוקד עם אשתו, ורוקד גם עם האוכל שהיא עשתה לו. למה? כי רק עכשיו הבנת מה זה המרה, שהמירו לך את זה, במקום מוות אמיתי, במוות מדומיין. רבנו ארי אומר, אילו היה יודע האדם, תקשיבו למילים טוב, מה הערך של הביזיונות שמבזים אותו בעולם הזה? היה הולך ומשלם לאנשים כסף שיבזו אותו בעולם הזה. כי אין לך כפרת עוונות גדולה יותר ממי שמבזים אותו. מסופר על החפץ חיים. רבי ישראל מאיר הכהן מרד, אי אפשר לתפוס רבותיי בשכל. יום אחד הוא ירד מהבית שלו במדרגות. הבית שלו היה מדרגות. קרים את הבתים של פעם, מדרגות, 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 אתה פונה שמאלה ופה הדלת. הוא ירד מדרגה אחת ובשנייה הוא כבר מעד, ועשה בחלוואן. אתם יודעים מה זה? קלק, קלק, קלק. גלגל כל המדרגות. חלק עמדו וצחקו. לא החזיקו את עצמם. הרב נופל, אתם צוחקים. וחלק בחו. וצחיים נופל. היו בטוחים יודע מה קרה לו. אבל הרב קם, שומר כל עצמותיו, אחת מהן לנו נשבר. לא קרה, לא יונה לצדיק כל אמן. קם כמו חדש. נעמד. והתחיל הרב לצחוק. ולצחוק. וכל היום הוא הולך וצוחק. לא היו רגילים לראות את חפץ חיים ככה. כל היום היה צוחק. אמרו לו, הרב שמחה, מה זה עושה? מה אתה צוחק? אמר, כל החיים התפללתי להשם שיבזו אותי. אף אחד לא ביזה אותי. והיום ראיתי שאנשים צחקו והתבזיתי שנפלתי. סוף סוף השם ענה לי, אז אני שמח שהיה לי איזה ביזיינס ככה, כמו שצריך, אז אני שמח היום. היו צדיקים, בזמן שרבנו הארי, שהיו הולכים בכוונה. לבית מרקחת ואומרים לו, תן לי בבקשה 100 גרם מסמרים. מה מסמרים? תגיד לי, מה אתה מעבול? תביא לי 100 גרם מסמרים. עכשיו הוא חוזר עוד פעם, והוא מתעצמן, מתחיל לצעוק, לקלל אותו, והיה מבסוט יצא החוצה, ביזו אותי ליד אנשים. והיה מתנה לפני זה, שהוא מוחל לאותו אחד שמבזה אותו, כי אתה גורם לו לאיסור. אז תראו מה זה, הם היו מבינים מה הערך. אומר רבנו הארי, ודע לך, אין איסורים טובים מאלה. למה? אין בהם ביטול תורה ואין בהם כלום, ואתה נשאר בריא, חי. במקום שבר מינה נהיה בבית חולים, השם יצילנו, וכל מיני ביזיונות שם, וכל... שנייה אחת היה ונאבד, עלה והלך. לכן כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שבאמת הימים הללו זה ימים של תיקון. יכולים לבוא איתך כל מיני ניסיונות, כל מיני בלבולים, כל מיני צרות, כל מיני ניסיונות כאלה של, של בן אדם לחברו, שהוא בז לך, והוא צוחק עליך, והוא מדבר לך לא לעניין. המשכיל בעת ההיא, דום, סתום את הפה שלך.
שמירה לפי מחסור, ועוד רשע לנגדי. איפה הרשע נמצא עכשיו בימים האלה נגדנו? מי זה הרשע? זה המקטרג. אני לא מדבר. כשאתה לא מדבר, אין לו בשמיים רשות לדבר. ככה כתוב. אז סתום את הפה שלו. חתום פי שטן, ואל ישטינה עלינו. איך חותם את פיו של השטן? אז יש על הפה שלנו חתום. אז כל אחד צריך להבין, רבותיי, נכון? יש קושי. אף אחד לא יכול להגיד שאין קושי. אף אחד לא יכול לבוא לומר שזה לא קשה. קשה ודאי. אבל זה הרבה פחות קשה מדברים אחרים. לכן אדם צריך לשמוח ולדעת שמה שהשם עושה איתך זה הכל לטובתך. הכל בא כל מי כל כל זה הכל לטובתנו הנצחית. ורבותיי, באמת הימים הללו ימי מה שנקרא בין כסה לעשור. כסה זה ראש השנה שנאמר בכסה ליום חגנו. עשור זה עשירי בתשרי, זה נקרא בין כסה לעשור. אנחנו על התפר. אני צריך לדעת שבימים הללו, רבותיי, יש לנו כוחות לא רגילים בכלל. יש כוחות לא רגילים בכלל, יש רמה של כפרת עוונות שונה לחלוטין, ויש כוח גדול בימים הללו. ואשרי אותו אדם שינצל את הימים הללו, בצורה הנכונה, ולא ייבהל משום דבר. רבותיי, לא להיבהל מכלום. בימים האלה אתה הולך בעולם הזה כמו אחד שיש לו ציפוי מגן. שום דבר לא גורם לי להתפעל, אני לא נבהל מכלום, לא מכללות, לא מביזיונות, לא מ... סע, סע קדימה, סע, סע, סע. מי ששותק, תדעו לכם, אלוקים יבקש את נרדף. כך כתוב. הנרדף תמיד, השם אוהב את הנרדפים. אומר המדרש, בוא תראה. את מי הקדוש ברוך הוא נתן לנו אישור להקריב אותו בבית המקדש? מקריבים בבית המקדש נשרים, נץ. כוס, תנשמת, אוזניה. לא. למה? אלה טרופים. השם אמר, תביאו לי רק את הנטרפים, את הכי עדינים. הנרדפים אני רוצה. מי מקריבים? כבש, פרה, דברים שנרדפים, שנטרפים ולא הטרופים. אלוקים יבקש את נרדף. תדעו לכם רבותיי, שהמעלה הגדולה של האדם זה להיות כל הימיו מן הנעלבים ולא מן העולבים. איך אומר שם אחד הגמרא? הגמרא אומרת, הנעלבים ואינם עולבים. נעלב ולא מעליב בחזרה. הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה ושמחים בייסורים. עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש לגבורתו. נעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם בעינם יושבים, עושים באהבה, הוא עושה באהבה. וכל זה שהוא עושה להשם באהבה, בא לו איסורים, מגיע לו איסורים, כל זה הוא שמח באיסורים. איי, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, זה נקרא אוהבי השם. הם כצאת השמש בגבורתו. יש כספר שנקרא מהר"ם חגיז, משנת חכמים למהר"ם חגיז. הוא מהר"ם חגיז כותב ככה. מה קשור עכשיו שמש בגבורתו? מה הגבורה של השמש שהיא יוצאת? זה גבורה? אם אני הייתי שמש, גם אני הייתי יוצא. יוצא בבוקר ובא לילה שוקע והכל טוב. שאת השמש בגבורתו, מה הגבורה הגדולה של השמש? יש גבורה בדברים האלה. אומר המהר"ם חגיז, הגבורה של השמש היא כזו. תקשיבו טוב. אומר, תראה, כשברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, כתוב שמה, וכשהקדוש ברוך הוא עשה את שני המאורות הגדולים, האור הגדול למשלת היום, האור כתוב למשלת הלילה כוכבים. אחר כתוב שהשם מאורות, מאור, תחליט, מאורות, מאור, מי נברא? אומרת הגמרא בהתחלה, הקדוש ברוך הוא ברא את שני המאורות הגדולים ביחד. אחר כך כתוב את המאור הגדול למשלת היום, האור כתוב למשלת הלילה כוכבים. אמרת שניהם גדולים, איך נהיה פתאום אחד גדול אחד קטן? אמרת שני המאורות הגדולים, משמע ששניהם גדולים. אחרי זה אמרת, מאור גדול ממשלת היום, מאור כתוב ממשלת הלילה. רגע, אם אחד גדול ואחד קטן, אז זה לא שני הגדולים. אז איך בלחת שני גדולים? אומרת הגמרא, בהתחלה נבראו שניהם גדולים. אבל בא הירח לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, אי אפשר לשני מלאכים לשמש בכתר אחד. מה, גם אני וגם היא ביחד? צריך מולך אחד. מה זה שניים יחד?
אמר לה, כיוון שאמרת משהו יפה, לכי ומעטי את עצמך. מה את רוצה? שאני מעט את השמש, מזה בת, נכון? אתה מעטי את עצמך. את תהיה עכשיו מהיום המאור הקטן, והיא תהיה הגדול. היא תשמש ביום, שיא האור, ובלילה יהיה קצת ירח. אמרה לו, ריבונו של עולם, חיים, בפני שאמרתי דבר הגון לפניך, אני צריכה למעט את עצמי. אמר לה, בגלל זה, שאני מרחם עלייך, אני אתן לך את כל צבע השמיים, כל הכוכבים יהיו איתך. שיהיו לך מלוויה, לא תהיה לבד. טוב. מה השמש עכשיו ששמע את הדיבור הזה, מהירח, צריכה להבין? אך שמה, הלבנה הזאת, ראית אותה? מה היא רצתה? שהשם יוריד אותי, אה? אין לו פלט כזאת. מה הייתה צריכה לבנה לעשות, השמש לעשות? להתרחק כמה שיותר מהלבנה, למה זאת היא לא חברה. זאת היא נרשעת, היא שונאת. היא באה במגמה להוריד אותי. תגידו לי רבותיי, מאיפה יש לירח אור? מעצמו? מי נותן לו אור? השמש. מה השמש שאתה צריכה להגיד? פו, עלק. תן לך אור, תן לך חושך, תן לך. לברוח ממנה. מה עושה השמש? נותנת אור למי? לזאת שרצתה בחסרונה. זה נקרא ואהבה כצאת השמש בגבורתו. גבורה איזה הוא גיבור, כובש ליצרו, היא מתגברת על עצמה. ואומרת לירח לא משנה. אחותי, הכל בסדר. קחי אור. קחי אור! בבקשה, ממני, אני נותנת לך אור. זה נקרא הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. עושים באהבה ושמחים בישראל. ולמה כתוב אומר, ואהבה כצאת השמש בגבורתו. זה נקרא גבורה. זאת אומרת, רבותיי, באמת שנמצאים בכל השנה צריך לחשוב על הדברים הללו. אבל בעיקר, רבותיי, בימים כאלה, בימים של עשרת ימי תשובה, ימים שעיקר העבודה שלהם זה עבודה של תיקון המידות, ובפרט בין אדם לחברו. בפרט בין אדם לחברו. ולפעמים יש מישהו שיצא מגדרו ובא עליך ונתן לך בראש. המשכיל בעת ההיא עידון, אם היית יודע כמה צרות אתה מונע מעצמך, היית בא כמו בסיפור. מנשק לו את הראש ואומר לו, תודה רבה לך, כפרה עליך אחי. אין עליך בעולם. אתה הצלת אותי הצלה שאין דוגמתה בעולם. אנחנו לא רואים את זה באותו רגע, זה נכון. אבל רבותיי, תדעו לכם שזה ממש ככה. ממש ככה, אותו איש, לא שאני אומר שאותו האיש. אחד יגיד, אתה יודע מה, אני רוצה להיות מזכה ערבים, אני אתחיל להעליב את כולם, ואני אזכה אותם. מי שפוגע בחבר שלו ידע לעצמו אפל פי שחבר שלו כתוצאה מזה מתנקה, הוא לא ינקה. מנקה, לא ינקה. אותו אחד שפגע יענש. בכל חומר הדין, אם הוא לא יבוא וירצה את חברו, גם יום כיפור הוא לא יעזור לו. יש משהו אחד שהשם לא יכול לעזור. אנשים אומרים, השם יעזור, יש משהו שהשם לא יכול לעזור. כבוד הרב, מה אתה אומר? כן. פגעת בחבר שלך? תבוא לקדוש ברוך הוא, תגיד לו סליחה. אומר להם, מצטער, אני לא יכול לעזור לך. אם הוא לא יסלח לך, אני לא יכול לעזור לך. רק הוא יכול לסלוח לך. לכן צריך לרצות אותו. יש כאלה אלופים. תשמע, אתה לא רוצה לסלוח, אל תסלח. הנה, אני מבקש לך שלוש פעמים סליחה. כתוב בא לכם, אתה לא סולח בפעם השלישית, אני הולך. סליחה, סליחה, סליחה. אתם יודעים, אחרים, רק התפנו וודצ'ק. לך ולא נסלח לך בחיים. זה לא נקרא סליחה. סליחה זה לרצות. לרצות, לבוא, לדבר על ליבות, שמע, נשמה, אני ממש לא בסדר. זה היה לא בסדר מצידי, אני מתחרט. מה זה שטויות האלה? פעם שמעתי מישהו ככה. הנה אתה עד, סליחה. לא, הוא לא רוצה, סליחה. לא רוצה, סליחה. לא, לך, לך, גם אני לא סולח לך, לך מפה. אני לא סולח לך שקראת לי בכלל, אני עומד ליד, טיפש כזה. תגיד, אתה נורא, ככה בבקשה, סליחה, מה זה שטויות הללו? הנה, כופה עליו את ההלכה כגיגית, ההלכה אומרת לך לסלוח. זה שטויות הללו, באמת, רבותיי, זה תורה וזה שכרה, כך צריך לראות בחיים לו. מה צריך כן להיות? ריצוי, עד שירצה את חברו, אומר מרן, ירצה, פירושו של דבר, תגיע למצב שהוא עונה סליחה ברצון, לא שהוא אומר לך סליחה, כי לא נעים לו. מחול, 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 בתוך הלב שלו הוא עדיין כועס לך, זה לא נקרא סליחה, זה לא שווה גרוש. שהוא באמת יבין שאתה התחרטת, שבאמת זה ירד לו, היו כאלה, שבאו ביקשו סליחה מצדיקים, אמר, אני לא מוכן לך. הרב לא מוכן, הרב לא מוכן. רוצה שאני אשקר אותך? אני עדיין בסטרס, בטראומה ממה שעשית לי. תן לי רגע עם זה כמה ימים, אחרי זה שתבוא, אני אוכל לחשוב על זה, שאני סתם אגיד לך, אני סולח לך, אני אשקר אותך? מה זה, מה זה, מה אנחנו עשויים מקפיץ? סליחה, סולח. מה זה פה, מה זה, לחצן? אני עכשיו לא מסוגל, לא. פה בפנים לא מסוגל, מקפיד עליך מפה עד לשמיים.
אם הייתי יכול להתפעל לך עכשיו, שירד עליך בלוק, יוריד אותך מהעולם. לא יכול לסבול אותך, לא יכול לראות אותך, לא יכול לראות אותך בעיניים, מקבל עצמים. יש דבר כזה, יש כאלה הרבה יותר רכרוכים, איך כתוב בתנא באבות? יש מהיר לכעוס, וגם מהיר לרצות. זה יצא הפסדו בשכרו. מה זה, הוא מצד אחד כועס מהר, מצד שני הוא גם נשאר לרצות אותו מהר. הוא בשנייה מתקרר. הכל בסדר. יש אחד, נוח לכעוס, ולא נוח לרצות. זה בכלל בר מינה. שיא העצבים, ותנסה להרגיע אותו, רק כמה שאתה מרגיע אותו, זה כאילו שפכת עליו נפש, והוא יותר מתעצבן. זה בר מינן. יש כל מיני סוגים של אנשים בעולם. אתה לא יכול לבוא לחשוב שיש דפוס מודל קבוע אצל כולם. כל אחד זה משהו אחר. מה אני צריך לעשות, רבותיי? אני צריך קודם כל להיזהר לא לפגוע. אני צריך קודם כל להיזהר להיות מהנעלבים ולא מן העולבים, רבותיי. אשרי אותו אדם. לא בגלל שהוא פגע, אני אפגע. שטוק. אתה לא יודע כמה אתה חוסך לעצמך עכשיו אח שלי צרות. צרות צרורות בממון, בילדים, בבריאות. יש לו מבית, במיליון דברים. שטוק. מתי זה קשה? מה אתה חושב שאתה משל זה זכר כזה גדול? זה קשה ביותר. אבל תדע לך. רבי נחמן ברסלב עליו השלום כותב. יש אדם שהשם קצב לו עכשיו להרוויח סכום כסף עצום. סכום כסף עצום. הוא אומר, מה עושים בשביל לבדוק אם הוא מגיע לו? בודקים אותו בכעס. אם כעס, איבד את הכל. הוא אומר, כל פעם שיש לך כעס, דלך מחכה לך סכום כסף. אתם יודעים איזה כיף זה? שאתה זוכר את זה שבא לחוס במובדה, אתה רואה פתאום מול העיניים שם, אתה רואה ג'יימס בונד מלא דולרים. תחליט. מה שאתה צועק? מה אתה רוצה? לא, לא עונה. מה מסתיל בעת העידו. אז רבותיי, בימים הללו אפשר וצריך לעשות הרבה. לעשות הרבה, כל אשר בכוחך לעשות עשה, זה ימים האלה. כל השנה צריך לעשות, אבל בימים הללו רבותיי, זה הכל מחירים, מחירים אחרים לגמרי. הכל זה מחיר אחר. הכל זה הרבה יותר גבוה. כל עשייה, כל התגברות, כל דיבור שיש לך על הלשון, על קצה הלשון, לדבר על לשון הרע על מישהו, כל מישהו מספר לך על לשון הרע ועכשיו כן לשמוע או לא לשמוע, או להזיז אותו, להציד להגיד על לשון הרע. כל ראייה אסורה, הכל... הכל רבותיי זה כבר משהו אחר לגמרי, מפני שמי ניחתו. כשהוא אומר, תראה, תראה אותו. הוא רק בגלל הכבוד שלי, תראה אותו איך הוא מתבטל, איך הוא עוצר את עצמו, איך הוא מצליח להתגבר על עצמו. וזה דבר גדול מאוד מאוד מאוד. ולכן רבותיי, נראה קצת ככה איזה נגיעה מהדברים של הרב כאן, על עניין של מידת האהבה למשל. והרב, האהבה כמו כן, אם לא נשתדל לקבוע אותה בליבנו, בכוח כל האמצעים המגיעים אותנו לזה, איך נמצאיה בנו? מה אם יבוא הדבקות וההתלהטות בנפשותנו אם הוא יתברך ועם תורתו? אם לא נשאל גדולתו ואין רוממותו אשר יוליד בליבנו הדבקות הזה. אין מצב שאדם פתאום יהיה אוהב השם, יקום בבוקר נהיה אוהב השם. כמו שאומר הרב, אם לא תתבונן בבריאה של הקדוש ברוך הוא, לא תתבונן אל גדולת השם, ולגדולתו אין חקר. להתבונן בכל הדברים שסביבנו. כמו שאמרתי להם ביום שישי, חמישי בשיעור. אנחנו מדברים על גלקסיות, על דברים שבאמת גדולים עלינו יותר מדי. בואו נדבר במשהו שנמצא פה אצלנו, בקטנה. זה הים גדול ורחב ידיים, שהם רמץ ואין מצפר חיות קטנות עם גדולות. המראה אומרת שחכמי ישראל יכלו להגיד ברוב חוכמתם, להגיד כמה טיפות מים יש בים. שמעתם? עם מזלף. מזלף, הוא יכול להגיד לך כמה טיפות נשמע שמיה. היה פעם בזמן הגרא, בזמן של הגאון מווילנה, אחד מהתלמידים של הגאון מווילנה, עבר לידו גוי. שר גוי. בוא'נה! יודעים, רואים, תעלל ביהודים. אתם רבנים יודעים הכל, נכון? שמעתי שהכל אתם יודעים. גם כמה מים יש בים. עצור פה, היה שם עץ מעליו, מלא עלים. כמה עלים יש בעץ הזה? סגר את העיניים, הסתכל על העץ, סגרת אליה, אמר לו, 3,644. אמר לו, אני עכשיו מצוות העבדים שלי לספור אותם. אם יש 3,643, או 45, אני הורג אותך. אמר לו, תפתן. ספור את העלים, 3,644, אחד לא יותר ואחד לא פחות. אמר לו, תגיד לי, איפה אתה יודע? אמר לו, בתורה יש את הכל. גם כמה טיפות מים יש בים אני יכול להגיד לך. זה התלמידים של הגרא.
אתה מבין מה אני מדבר איתכם, מטורף, אין דברים כאלה, אין טעות, אני לא אגיד לך כמה אני משמע את זה, אני מה זה פה, זה בא אומר לך את המספר שלי לעלות אותו ככה, כמה לעלות אותו היום? כמה, לך תקיש, מה אתה עושה? אין משהו שזז להם מהעיניים שלהם, זה משהו לא נתפס בשכל בכלל, הוא כמעט התעלף השר הזה, אמר אני רציתי להרוג אותך, הייתי בטוח שאתה לא תדע, אמר לו אדוני השר, תרגע, אין משהו שחכמי ישראל, הקדוש ברוך הוא לא נותן להם בדעתם. אז כמה מים יש בים? קצת? הרבה? הרבה, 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 כמה? אני רק רוצה לתת לכם משהו שנבין. בוא נאמר שהיום בים יש, במים, חום של 30 מעלות. בוא נאמר, 28, 30 מעלות. בסדר? החוקרים אמרו שבתקופה האחרונה, במשך כמה שנים האחרונות, הים עלה בשלוש מעלות. שזה המון. המון, מה זה שלוש מעלות? תקשיבו טוב. החוקרים בדקו ומצאו שבכדי לעלות את הים, הים, כל הים, כן? לעלות אותו במעלה אחת, כמדומני, אני מקווה שאני זוכר טוב, 100,000 פצצות אטום לעלות את הים במעלה אחת. יש לכם מושג מה זה 100,000 פצצות אטום? לא כדאי שיהיה לכם מושג גם. רבותיי, אחת כזאת יכולה להוריד מדינה, שתיים, חופשי. 100,000 פצצות אטום מוחק את הגלובוס הזה 7 מיליון פעם. אתם יודעים על מה אני מדבר? זה מטורף. 100,000 פצצות אטום מעלה את הים ומעלה אחת. איזה חום? אי אפשר לתאר את החום של האטום, אי אפשר לתאר. רבותיי, 100,000 פצצות אטום יעלה מעלה אחת. דרך אתה מחכה לחמם את התה, וזה היה הזמן שצריך לחכות שיהיה לך קפה. היית צריך לקום 700,000 גלגולים שישתות קפה. גם זה לא היה קורה. איזה גודל הים הזה? וכל זה רבותיי הוא בריאה קטנה בתוך מערכת הגלובוס שלנו, היא לא קטנה, הוא שתי שליש מהעולם, כן? שני שליש מהגלובוס. אבל עדיין רבותיי, כל הגלובוס הזה, כל כדור הארץ הזה הוא קטנצ'יק ביחס לגלקסיות ברמה של גרגר חול אפילו גדול ממנו. מה הגודל? ועל כל זה רבותיי מושל מי שאמר והעולם והוא ברא אותם במאמר. תבינו על מה אני מדבר, מאמר. מאמר של הקדוש ברוך הוא. בדבר השם שמיים נעשו. עוברו אח פי וכל צבא. ואנחנו מתפעלים שרואים איזה בניין, איזה עמודים. וואו, עזריאלי אחי! תראי, אתה מפגר. תגיד לי, אתה בסדר? תעלה על מטוס, תסתכל על עזריאלי, מה אתה רואה? אתה רואה איזה מגדל כזה של צעצוע של לגו כזה. קטנצ'יק. תראו לעצמכם מהחללית אם תראה את עזריאלי. לא רואה כלום, אחי. מה זה שם הגרגיר חול? לא יודע, לא רואה, זה משהו... גם את הגרגיר חול אתה לא תראה את זה. רבותיי, העולם הזה הוא אפס, ויראו אותו כל אפסי הארץ, אפסים. לחשוב על גדולת השם, רבותיי, אני מדבר רק על הגודל של כדור הארץ, על הים, אני עדיין לא מדבר על הגלקסיות, ואחרי כל זה, זה עדיין אפילו לא התחלת. אז מישהו יכול להכיל בראש שלו את גדולתו של השם יתברך? כמה אני צריך להגיע? כמה אנחנו מתפעלים מאיזה אדם שיודע לשיר יפה? איך מתפענים ותכתוב לי ותחתום לי ותן לי ו... מי הוא בכלל? הוא יודע לבעוט בכדור משלחי הרגל השור והחמור. הוא שחקן כדורגל, שערות ברגליים, תחתום לי. אתה יודע חתומה של מי זה אחי? זה מסי, סמך ממי. זה מי זה? גנם. אנשים מטורפים. כאילו, במי אתה שם תקוותך? באיזה יציר חומר שבא מקרוץ, מחומר שבא מטיפה סרוחה והולך לרימה ותולעה? כאילו מה? מה אתה מתפעל? אנחנו מתפעלים משטויות, למה? כי נפש האדם אוהבת שלמות. צייר מאוד מאוד גדול, אוהבים אותו. זמר גדול, אוהבים אותו. למה? אדם אוהב שלמות. למה אתה אוהב שלמות? כי הקדוש ברוך הוא השורש שלך, הוא יסוד השלמות. זה הבן אדם. אז הקדוש ברוך הוא יסוד השלמות, אז אנחנו אוהבים שלמות. אז אתה מתפעל. אז אם אתה מחפש יופי, תחפש אותו במקור היופי, שזה הבורא יתברך, שהוא נותן את היופי לכל הדברים כולם. חוכמה ומקור החוכמה זה הבורא יתברך. מקור, כל המקורות של כל הדברים. אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. אוהב ציירים, מה יש לך להיות בצייר? מה אומרת? אין צייר כאלוהינו. איפה תראה בעולם צייר שיכול לצייר צורה בתוך צורה? הקדוש ברוך הוא לא מצייר צורה אחת, צורה בתוך צורה. זאת אומרת, אמא, ובתוך הבטן שלו מצייר גם תינוק, או שניים, או שישייה, או שמינייה, או עשירייה, כמו שההוא נולד לו. הרוסי הזה עד היום לא מוצאים אותו ברח. נולד לו עשירייה, ולא נודע עקבותיו עד היום הזה. כן? אבל... ומה? הוא אומר יותר מזה.
והצייר, אפילו צורה אחת, לא יכול לתת בה חיות. והקדוש ברוך הוא נותן חיות בצורה שהוא ברא. קם, הולך, זז. איזה מערכות ותתן מערכות יש לנו בתוך הגוף המפואר הזה. איזה יופי, איזה עוצמות. אי אפשר לתאר, רבותיי, את הסינכרון שיש לנו בתוך המערכות של הגוף שלנו. איזה יופי, איך הכל עובד בצורה מדויקת, בצורה כל כך מסוכנת אחד עם השני. כל אחד, כל קטע, כל אחד יודע בדיוק את התפקיד שלו. שום תזוזה. כל אחד שומר על מקומו הוא. הזוהר הקדוש אומר, תקשיבו טוב. מטורף. ראיתם פעם אוטו? ראיתם, נכון? יש רדיאטור? יש רדיאטור. איך הרדיאטור עובד? עוברים מים. המים עושים סירקולציה. נכנסים למנוע, מקרים את המנוע. כשמקרים את המנוע, שפוך מים על ברזל רותח, מה יקרה? הברזל יתקרר והמים יהיו חמים. המים נכנסים למנוע, מתחממים, נהיים רותחים, חוזרים לרדיאטור. רדיאטור נכנס, מי שיודע, רדיאטור יש לו מלא חורים דקים, ויש לו צלעות קירור. שהמים עוברים בתוכו, לאט לאט הם עוברים בחורים קטנים, אז הרוח שבאה מבחוץ ביחד עם הוונטילטור מקרר את המים, עוד פעם המים חוזרים למנוע, המנוע מתחמם, מקררים אותו, אם לא המנוע נשרף. יש לנו רדיאטור גם בגוף. אומר הזוהר הקדוש, ילמלא כנפי ריאה דנשווין עליבה, אבל ליבה אוקיד לכל גופה. תמנתם מה אמרתי? אם לא הכנפיים של הריאה, לריאה יש כנפיים שעושים ככה. אם לא הכנפיים של הריאה שעושים כל הזמן ככה ללב, לקרר אותו, כי זה משאבה שעובדת, היה הלב שורף את כל הגוף של האדם. ילמלא כנפי ריאה דנשווין עליבה, אבל ליבה אוקיד לכל גופה. הלב היה שורף את כל הגוף. מי עשה ומי בנה? שתבח שמו ויתעלה. וזה עובד כל הזמן, רבותיי. נון סטופ, ישן, ער, לא משנה באיזה מצב אתה. אתה במצב של ריצה שהלב יותר עובד, הכנפיים עובדות יותר, הלב, הגוף מתקרר, יש חזעה. בשביל מה אני מזיע? לא יודע, אני שונא את זה. אח שלי, אם לא היית מזיע, היית מת. הזיעה יוצאת החוצה כדי לצנן את הגוף. הכל מדויק עד להפליא, רבותיי, אין משהו מיותר מכל המערכות האלה. מי שאומר שיש משהו מיותר, הוא מיותר בעולם. אין. אין מציאות. כמה אדם צריך לראות את השם? שרואה את הבעלי חיים, שרואה את העצים, שרואה את כל המערכות, את כל הפלאי הבריאה הזאת, פלאי, פלאי, פלאות, והכל מסוכן אחד בין אחד לשני. עצים. יש עץ זכר ויש עץ נקבה. זית זכר, זית נקבה. יש תמר זכר, תמר נקבה. זכר לא מוליד, הנקבה מולידה. איך היא תוליד? אם אין זכר, היא לא תלד. אז איך הוא ילך אליה? מה הם יעשו? שידוך. הזכר נמצא שם, הנקבה שם. אם לא יעברו אבקנים מהזכר לנקבה, אין מציאות שיצא תמרים לעולם. וברוך השם, היו תמרים בראש השנה, היו לכם? היו, ברוך השם, זה לא הגיע. מי יבוא על הבית? מי עושה את העבודה? יש דבורים שלוקחים צוף מפה, עוברים לשם, מעבירים אבקנים. יש פרפרים, יש עטלפים. שתבח שם עולה, תראו. העטלף חושב שהוא בא לאכול, הוא בא למצוץ, הוא לא יודע שהוא בא גם להפרות את הבעל חיים השני, את העץ השני. מטורף, רבותיי, מערכות מדויקות עד להפליא. מי עשה את זה? זה נהיה לבד, כבוד הרב. אתה צריך להיות יותר ממשוגע. כמה צריך לאהוב את השם, לאהוב את השם. אתה רואה מישהו שיצר איזו יצירת מופת, בנה... תראו לעצמכם, עכשיו היית פוגש את הבן אדם שהמציא את הרכב. עכשיו אין מכוניות בעולם. אנחנו הולכים עכשיו לגמלים ועושים, בא אחד המציא את האוטו, אתה רואה אותו, נוסע לאוטו, אני המצאתי את זה. יו, הרי אתה משתגע, הוא איזה חכם. את... מה הוא המציא? מה הוא המציא? הוא המציא בן אדם? הוא המציא חיות? אומר רבה, אומר... איך הוא מביא את זה? אומר שהמילה המצאה, המילה המצאה זה מלשון מציאה. אין חדש תחת השמש. תקחו בראש לכם, אין חדש תחת השמש. בפוטנציאל הכל קיים בבריאה. המצאה זה מלשון מציאה. אני שואל אתכם שאלה, אם אני מצאתי משהו, זה היה או לא היה? היה, רק מצאת, רק זה היה נעלם. המצאה זה משהו שהיה במציאות, בכוח, רק בפועל עוד לא הוציאו אותו. המצאה זה משהו שהמצאנו, מצאנו מהמציאות שישנה בבריאה כבר. ישנה בבריאה את המציאות של חשמל, ישנה בבריאה את המציאות של, של אלקטרוניקה, ישנה במציאות, בזה את המציאות של קרני לייזר וכו'. הכל קיים במציאות, רק לא גילו אותה. כל דור השם נתן להם קצת דעת יותר לקלוט דברים מסוימים. זה המצאה. זה המצאת. מצאת את מה שהיה. אתה לא חידשת כלום. הכל בטבע השם כבר נתן אותו במציאות, בפועל, בכוח ולא בפועל. עד שבא מישהו ונשם נתן לו את הזכות למצוא את זה. אבל מאיפה זה בא?
זה ממקור הכוחות, תקיף הוא בא ליכולות, הוא בא על הכוחות כולם, זה הכל הוא. אז איך אני צריך לאהוב אותו? להתפעל מגדולתו של הקדוש ברוך הוא. תראו, דוד המלך כמה בתהילים מדבר על הדברים הללו, לעורר את הנפש, להכיר את השם, ולהתפעל מגדולתו, להתפעל מהבריאה שלו. זהו זה. זהו זה. המצאה. אבל תראו לעצמכם לעומת זה, שברור על המברה יש מאין, לא היה כלום, בנייה. והצדיקים דומים לקדוש ברוך הוא. גם אנחנו הצדיקים שיושבים פה עכשיו, שיושבים צדיקים, ישר חושבים צדיקים. צדיקים זה עכשיו יושבים פה. הרגע הזה אתה בחינת צדיק, אתה שוב לומד תורה, אתה שומע מוסר, אתה צדיק. מה אומר הזוהר הקדוש? כי השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה. מה? מי עושה? כל אחד שלומד תורה בורא שמיים חדשים וארץ חדשה. באמרם שמיים חדשים וארץ חדשה. בורא! בורא עולמות שלמים! איך? זה לימוד התורה. אתה נעשה נהיה בורא, דומה לבורא יתברך. זהו רבותיי, זה הימים האלה. זה כל השנה כולה, בפרט בימים האלה, זה בא לידי ביטוי שאדם יכול לקבל כוחות אלהיים של תשובה, של אהבת השם, של יראת השם, כל השנה אפשר. רבותיי, כזו מכירת סוף העונה, קרש קפיצה כזה גדול, כזה עוצמתי כמו הימים הללו, דעו לכם רבותיי, אין כל השנה. אין. שמעתי לכם מתחילת דבריי. רבינו הרי אומר, אם אדם היה יודע, מבין את גודל הימים הללו, אף אחד לא יוצא מביתו לעשות שום עסק. שום דבר. היה עוסק רק בתיקון נפשו. כך אומר רבינו הרי. אז אני לא אמרתי שאנחנו לא נצא ולא נעשה. אבל לפחות, שיהיה איזון. שיהיה מה שנקרא זה כנגד זה. יש לך זמן. יצא עכשיו הספר הזה, ברוך השם, באמת להודות לקדוש ברוך הוא הספר הזה, שקוראים לו החיזוק הימי. גם אלה ששומעים אותי פה, גם שומעים אותם דרך האינטרנט, דרך האתרים. חברים יקרים, תבואו את הברכה הזאת אליכם הביתה. רבותיי, זה דבר שלא היה מעולם. זה באמת דבר חדשני ביותר. חיזוק יומי. אתה יודע, זה המכסה היומית שלך. עמוד! אתה קורא אותו, שאתה בח שם מולד. אתה הולך ליום שלך. אחד השיעורים אומרים לי, הרב, אני בא ביום שני לשיעור, אני בא ביום שלישי לשיעור, אני בא חמישי לשיעור, אני בא שבת לשיעור, אז זה נותן לי דלק לכל השבוע. פה אתה מקבל דלק יומי. דלק יומי. עמוד קורא, וואו! יאללה, לעמוד הבא. מי זה הפטי, רבותיי, שיש לו כזה דבר להשיג בסכום של בדיחה 50 שקל לספר? או עכשיו במבטא של ההשקה, 5 ספרים ב-200. מי זה ואיזה הוא, רבותיי, שלא יביא את הברכה הזאת אליו הביתה? שילמד בו. שילמד עם אשתו בספר הזה, שיעשו תורנות, הוא ילמד, אשתו תלמד, הילדים ילמדו, יהודים בבית, זהו. ספר הזה כמו חוק לישראל. כמו חוק לישראל, אנשים לומדים אותו יום יום. הנה, אתם רואים? החיזוק היומי, זה נפלא. אף אחד לא שם למה כתוב פה מאחורה. כאן, נכביאו לכם משהו. מה כתוב פה? חזק במוסר, אל תרף נצריה כי חייך. יש לזה הרבה הסברים, נצריה כי חייך. תשמור עליה, זה החיים שלך. אלה שאומרים, נצריה כי חייך כמו נצרה של רימון. הייתם אחד שהוציא את הנצרה? חכה שנייה, חכה, נו, תן לשתות קפה. מה? כשהוציא את הנצרה, אתה מבין, עכשיו, יש... אם תחכה קצת, הלך עליך. חיכית קצת עם המוסר שלך, דע לך, אתה בסכנה. אין סכנה גדולה יותר מאחד שלומד מוסר ביום. רבותיי, ופה לא ביקשו ממך עכשיו ללכת ולפתוח ספר, ווואלה, פרק שלם, ואתה תעצור באמצע, ואין לך, לא יודע, אף אחד כך איפה עצרתי, ואין לי כוח לזה, זה מסורבן. רבותיי, תסתכלו, תסתכלו איזה יופי. א' בתשרי, הנה א' בתשרי, ב' בתשרי, גימל, תראו כמה קצר, טאק! אני חושב, לא יודע, פחות מלוקח דקה אפילו. דקה וחצי, קראת? לא סתם לקרוא איזה כמו קריאה. תבין מה שאתה אומר, תתבונן בדברים, ותלך איתם לעבודה. עוד אחד, ועוד אחד, עוד אחד. רבותיי, בשנה, תראו איזה דבר, סיימת ספר. עם מלא מאמרים, עם מלא חיזוקים, עם מלא דברים, עם מלא התובנות של תורה, של יראת שמיים, נגד גזל, נגד כל דבר רע, נגד כעסים, נגד כל דבר רע. רבותיי, אין משהו שלא דובר בספר הזה. לכן רבותיי, מי שרוצה להזמין את הספר הזה דרך האתרים שרואים אותנו עכשיו, ולהגיד גם לחברים שלהם, ולזכות את הרבים, וכל אחד ייקח לעצמו, יגיד, אני לוקח עכשיו בעשרת ימי תשובה חיזוק גדול לעצמי, כבוד השם, אני קונה 5 ספרים, ב-200 שקל, למתקשר לישיבה, ל-03-909-1313, אני חוזר 03-909-1313, אני מזמין 5 ספרים, ואני דואג להפיץ אותם, אחד לי, ואני אמכור אפילו, עליי, חופשי, תמכור עוד 4 ספרים לחבר שלך, אתה רוצה לזכות אותם בחינם, תזכה אותם, אבל תעשה איתם תנאי, תשמע לי, נותן לך ספר מתנה בתנאי, שאתה מבטיח לי שאתה לומד בו כל יום.
זה רבותיי מעלה גדולה, וזה זכות גדולה ליום הדין. אני רוצה באמת לברך את כולם, בעזרת השם, דבר שמזכנים באמת בעזרת השם לגמר חתימה טובה, חיים טובים ולשלום, שהצום הזה שצמנו היום ברור עליו יראה את הצום הזה ויאמר די לצרות. צרות עמו ישראל, צרותינו, נשלח למשיח צדקנו, נשמע בקרוב את השופר הגדול של המשיח, ומהרה בימינו אמן. רבותיי, כל אחד שירך לחזק ולהתחזק, חזקו ואימצו. להגיד לכם רק, רבותיי, עוד הפעם, יום מוצא שבת הקרוב. מוצא שבת הקרוב, זה כבר, אתם יודעים, הלילה שלפני כיפור. הלילה שלפני כיפור, זה בדיוק כמו הלילה שלפני ראש השנה שעשינו שבוע שעבר, אז זה הלילה שלפני כיפור, אנחנו עושים פה אותו דבר, גם יהיה פה סליחות וגם התרת נדרים, וגם שיעור. שיעור ב-11:30, התרת נדרים ב-12, 12:30 סליחות, ולפני כן ב-10:30, נכון? ב-10:30, 10 בפארק הלאומי. מי שכאלה שמתבלבלים חושבים פארק הלאומי, אני לא אגיד פארק הלאומי, אני אומר הפארק שצמוד לספארי. איפה הספארי ברמת גן? צמוד אליו יש פארק. למה הרבה מתבלבלים חושבים שאני מדבר על פארק גני יהושע, שזה צמוד למה שנקרא לגני התערוכה. אני לא מדבר שם, זה תל אביב. אני מדבר על רמת גן, פארק הלאומי, שזה צמוד לספארי. לגן החיות של הספארי, שמה. אנחנו נכנסים בכניסה הראשית, בכניסה הראשית, שמאלה. איפה שהבית קפה בצד ימין, פונים לצד שמאל, עומדים ליד האגם, ושם אנחנו בעזרת השם נפגש. מי שרוצה להגיע, מגיע, אנחנו מביאים איתנו את הדפים של התשליך, סדר התשליך, בטח הרבה שואלים, הרב, עשינו תשליך. גם אני יהודי, גם אני עשיתי תשליך. עשינו תשליך, נכון? ברוב השנה. יש תשליך מיוחד של הבן איש חי, שאומר לעשות את זה בערב כיפור, שזה עם דף. את הדפים אנחנו מביאים לכם, אתם לא צריכים להביא שום דבר, רק להגיע לשם, ובעזרת השם נחלק לכם את הדפים. נעשה את התשליך ביחד, זה לא לוקח הרבה זמן, זה 5-10 דקות, וזהו, דיו, הולכים. בעזרת השם יתברך, זו זכות גדולה ומעלה גדולה להגיע. נעשה את התשליך, בעזרת השם יתברך, והשם ישליך במצולות ים כל חטאותינו וחטאות עמו ישראל, אמן כן יהי רצון. מי זוכה בפתיחת היכל היום? 52. 52?